מסתבר שאנשים גם בתחומי מנהיגות וגם בנושאים של מסע ומתן, כשהן מגיעות אל השולחן, הן דואגות שישמעו הקולות של קבוצות השוליים. אני חושבת שהפורום הזה שאנחנו יושבים פה, והפעילות שאנחנו עוד מעט נגיע שנעשית בארץ, הן מהוות דוגמה מצוינת באמת לנטייה והיכולת הזאת של נשים. קודם כל, שילוב של נשים בתהליכי מסע ומתן ושלום גורם להבאה של תפיסות אחרות. גם תפיסות של לוחמות, גם תפיסות של תומכות לחימה. לדוגמה, באל סלבדור, שהיה בסכסוך מאוד אלים וקשה, היו אלה הלוחמות שהניחו את הנשק ובעצם הובילו את התהליך של פירוק הנשק של כל קבוצות המורדים, דווקא בגלל שהן היו נשים, דווקא בגלל שהן היו לוחמות, דווקא בגלל שהן היו אימהות. לדוגמה, באפגניסטן, בגלל שנשים כן שולבו הפעם במועצה המכוננת, אנשים התעקשו על זה שגם האוזבקים, השבטים האוזבקים, יהיו חלק מהסכם השלום. וכמו שציינו מקודם, אחד התנאים להצלחה של הסכם שלום זה קודם כל באמת נוכחות של נשים, לא רק מספרית, אלא של הצרכים והחוויות וההבנה של מה שנשים רוצות, אבל גם של מיעוטים אחרים. ככל שההסכם הוא יותר רחב וכולל יותר קבוצות ייצוג מהאוכלוסייה, ההסכם מחזיק מעמד וניתן ליישום בצורה הרבה יותר טובה. ליבריה, אתם מכירים את הסיפור של ליבריה? בליבריה היה סכסוך בין קבוצות מורדים על שליטה על מכרות וכסף ומשאבים, ולאורך שנים פשוט היה שם טבח בלתי נסבל ויומיומי של האוכלוסייה. עד שיום אחד אנשים בבירה, קבוצת נשים, החליטה שדי, והיא לא יכולה לחיות יותר במציאות החיים הזאת. היא יצרה קשר, הם היו קבוצה נוצרית, היא יצרה קשר עם קבוצות הנשים המוסלמיות, וביחד הם התחילו הפגנות שלבות אל מול הפרלמנט. זה היה נדמה כמשהו הכי הזוי והכי לא אפשרי, ואיך נשים בלי אלימות מול הרודן מספר אחת של אפריקה, כאילו באמת בן אדם שאי אפשר להתחיל לתאר פה את את המעשים הנפשיים והנבזים שלו. והאנשים האלה במשך 100 ימים, יום אחרי יום, עם חולצות לבנות, שרו ועמדו ושרו, ופשוט לא זזו. באיזשהו שלב לא הייתה לו ברירה, והוא היה חייב להתייחס אליהם. ברגע שהוא התייחס אליהם, הם קראו לנציגים זרים שיתעדו את זה, ופשוט הצליחו להוציא איזושהי הבטחה שכן יהיה מסע ומתן. התירוץ הבא של צ'ארלס טיילור היה שלא ניתן ליצור קשר עם קבוצות המורדים, כי הם כולם יורים אחד על השני והם לא מדברים. אנשים קיימו משלחות מעבר לקווי האויב ונסעו ונפגשו עם כל קבוצות המורדים, ואני לא זוכרת בדיוק את לוח הזמנים, אבל כעבור מספר חודשים בארושה ישבו כל קבוצות המורדים והנשיא צ'ארלס טיילור ודיברו על הורדת והחלפת השלטון. זה עבד, הם ישבו בחדר. היום אלן ג'ונסון היא נשיאת ליבריה, לא שחסרים לה אתגרים ועניינים, אבל אין מה להשוות, והקרדיט מגיע בצורה חד משמעית לארגוני אנשים שם. אותו דבר דרך אגב נעשה באוגנדה, אנשים היו אלה שפנו אל המורדים, וכנ"ל בברונדי, אנשים היו אלה שפנו אל המוקדים. עכשיו, מקודם אמרנו דבר נוסף שמאפיין נשים, הסיבה שחשוב שנשים יהיו ביישוב סכסוכים, זה כי הן מביאות אינפורמציה מהשטח. נשים חיות בשטח, הן יודעות מה צרכי הבריאות, מה צרכי המזון, מה צרכי התחבורה, מה צרכי המגורים. ודוגמה מצוינת לזה היה באמת בקונפליקט של ברונדי. כולם קונפליקטים מאוד אלימים, מאוד ארוכים, מאוד לא סימפטיים. כשהכניסו את הנשים לקבוצת המסע ומתר, נסתבר שבאותו זמן הדיון והמלחמה בין הצדדים הייתה על שליטה בנהר, על שליטה בנהר מסוים, למי יש שליטה וגישה לנהר. ואז כשאנשים נכנסו לחדר הסתבר שבעצם אין מים בנהר, והנהר הזה כבר יבש שנים, וממש לא היה על מה לריב. יש עוד הרבה מאוד סיפורים מהרבה מאוד מקומות. אחת הסיבות שאנחנו לא שומעים על הסיפורים האלה זה כי ההיסטוריה לא מעוניינת לתעד את הסיפורים האלה. הסיפורים האלה הם על נשים, הם על שלום, זה לא בדיוק הבונטון בעולם בתקופה שלנו. אז עכשיו נעשה רגע חזרה זום אין לישראל, תגובה נשית למלחמה הנוכחית, מה אני פוגשת ומכירה. אז קודם כל יש קבוצה מאוד גדולה שהיא קואליציה של ארגוני נשים, שנקראת 1325, מישהי בקהל הזכירה את זה מקודם, אנחנו לא ניכנס לזה, אבל 1325 מבחינת, באופן כללי זה כרגע חוק גם בישראל,
זה חוק בינלאומי שהוא תקף גם בישראל, שאומר שמחויב ייצוג של נשים בתהליכי שלום וביטחון. והקואליציה הזאת של ארגוני הנשים כרגע הגישה מכתב לראש הממשלה על זה שהוא מגבש צוות מסע ומתן ולא נמצאת בו אף אישה. אותה קואליציה דרך אגב היא זאת שהגישה את הבג"ץ על טירקל וזכתה. בנוסף יש פורום שנקרא פורום דבורה, שהוא שלוחה של ארגון שנקרא Inclusive Security, ארגון בינלאומי שמקדם נשים בתחומי שלום וביטחון בעולם, פועל בכל העולם. בישראל יש לו קואליציה, בפלסטין יש לו קואליציה, ונשות הפורום פה בישראל הגישו בעצם רולרדקס, הגישו רשימה של נשים מומחות בנושאי ביטחון בישראל. אני חייבת להגיד שהמעט נשים שאנחנו כן רואות וכן שומעות, רובן נשים מתוך הפורום הזה, גם הן פועלות בצורה מאוד אקטיבית מול הצבא, מול הכנסת, לקדם את קולן של נשים בתוך תהליכי שלום וביטחון. יש גם התארגנויות יותר קטנות ולטעמי מצוינות, כמו ארגון שנקרא, התארגנות שנקראת שלום בית, שזה קבוצה של נשים צעירות שלקחו חלק בסמינרים של נשים ישראליות ופלסטיניות שאנחנו מנחות לעתים במשותף, והם הקימו מיזם שנפגשים אחת לחודש בבית של מישהי, מזמינים את כל הנשים שאנחנו מכירות, מביאים מישהי שקצת יותר מעורבת, קצת יותר עושה, קצת יותר יודעת בנושאים של יישוב סכסוכים, שלום, ביטחון וכדום, היא מדברת קצת ואז בעצם נעשה שיח, בעצם לנסות לייצר פלטפורמה לנשים כן לדבר, כן להביע את דעתם, כן להביע את דאגתן, כן להביע את רצונם ולחשוב מה אפשר לעשות ביחד, מה הנשים יכולות לעשות ומה הנשים עושות פה בישראל. מישהי רוצה לשתף, לספר? אני קודם כל מוצאת לי את ההזדמנות במקרה הזה באמת לספר על הפעילות שלנו כנשים בתוך קבוצת, בתוך הפורום המשפחות השכולות. הפורום בעצם פורום שמורכב מגברים ומנשים, ובמשך שנים ארוכות בעצם עיקר הפעילות נעשתה על ידי הגברים, גם בצד הישראלי, אבל במיוחד בצד הפלסטיני. והייתה איזה מין תחושה כזאת שבאמת הנשים ככה הן מגיעות קצת בשביל הבילוי, קצת בשביל הביחד, אבל לא מעבר לזה. בשלב מסוים, לפני כשש שנים, אחת מהנשים החליטה עד כאן, תמרה רבינוביץ', ובעצם יחד עם פרטנרית פלסטינית, איישה אקטם, החליטו שהן מארגנות את קבוצת הנשים בתוך הפורום לעשייה מיוחדת. דרך הפעילות של הנשים הצלחנו להביא קהל מאוד גדול שהתעניין בעשייה שלנו. דרך צילומים משותפים, דרך עבודות יד משותפות, דרך חוברות, דרך עשייה של בישול, היכולת של האנשים להקשיב היא אחרת. כשמגיעים אליהם לא דרך כעס ותוקפנות ורצון בנקמה, אלא דרך נכונות לספר, לשתף, וגם להשתתף, גם לראות את הצד השני. לאחרונה נשים התחילו גם לפעול בכפרים, והן נכנסות לכפרים הפלסטינים ויוצרות קשרים. נשים מלמדות עברית, יוגה, אנגלית, והנשים הפלסטיניות שיש להם שם מועדונים שמתארגנים, ויש גם מין פמיניזם קטן גם שם בתוך הכפרים, והן מגלות שאיפה אדירה ללמוד, ונוצרו יחסים נהדרים בין אנשים שבאות לכפרים. חברה שלי שמלמדת אנגלית הוזמנה כבר לישון בכפר שהיא מלמדת, והיא לא פוחדת. לנו זה מתחיל להיות מובן מאליו שיש בני אדם מהצד השני, ויש להם בדיוק אותם הרצונות כמו שלנו, לחיות, לגדל את הילדים, לפרנס את המשפחה. אני הייתי בקבוצת הנרטיבים של אנשי התקשורת, ואני רוצה לספר לכם על אחד הרגעים הראשונים במפגש הראשון. הצגנו אחד את השני, ככה ברמה הבסיסית, ואחד הפלסטינים ביקש מאיתנו הישראלים שנרים את היד מי ששרת בצבא, ומאיתנו באופן ספציפי שרת בשטחים. ושנייה לפני שהרמנו את הידיים, בעצם כולנו, כי כולנו שרתנו בצבא, פחות או יותר,
אישה אחרת פלסטינית שהייתה שם, אמרה לו, רגע, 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 אל תרימו ידיים. אני לא רוצה לדעת. לא כרגע. אני רוצה רגע אחד קודם כל להכיר אתכם בתור גילי, בתור לינוי, בתור מי שאתם, לפני שאני תיכנס לי לראש התמונה הזאת שלכם עם רובה יורים בתלמיד שלי או עומדים במחסום. יש לי כרטיס כניסה, כי אח שלי נהרג בצבא. אבל מה שאני רוצה לספר זה שיש כל תרגנויות וניסיונות של נשים כן להשפיע על סדר היום. יש קבוצות גם מעורבות של נשים ישראליות ופלסטיניות וגם קבוצות בתוך ישראל. זה לא כזה קל, אבל בעצם הרצון הזה להישמע ולהיראות זה באמת בהמשך למה ששירי אמרה, זה גם כי אנחנו חושבות שאנחנו מביאות קול אחר, גם כי אנחנו מציגות צרכים אחרים ונקודות מבט אחרות, וגם כי מנקודת המוצא שלנו אנחנו רוצות לעזור לקדם את השלום, כי אנחנו באמת, אני, את הסיסמה הזאת זה הסיסמה שאני הכי אוהבת מכל הסיסמאות שמסתובבות באוויר, כי זה לא ייגמר עד שנדבר. ביטחון אינו רק הטנק, המטוס או ספינת הטילים. ביטחון הוא גם, ואולי קודם כל, האדם, האזרח הישראלי. ביטחון הוא גם החינוך של האדם, הוא הבית שלו, הוא בית הספר, הוא הרחוב והשכונה שלו, הוא החברה שבתוכה צמח, וביטחון הוא גם התקווה של האדם. יצחק רבין, בישיבתה הראשונה של הכנסת, 13 לשביעי 1992.